המעבד הזה הוא מעבד מפלצתי, יש לו 16 ליבות, ויכול לאבד בעצם כפול, עד 32 ליבות עם 16 ליבות וירטואליות. זה המעבד הכי מפלצתי שיש היום בעולם, שהוא לא בשוק השרתים הכבדים, יש מעבדים יותר ליבות. אבל המעבד הזה עולה בסביבות 5,200, 5,300 שקל, וזה לאנשים שעושים עריכות וידאו מאוד כבדות. או אנשים, זה לא לבן אדם נורמלי. לא תראה שום יתרון בזה, באיזה משחק, מאשר מעבד אחר שעולה חצי או שליש או רבע ממנו. אבל למי שצריך 16 ליבות, או מי שמריץ המון מכונות וירטואליות, אתה יכול לקחת היום מחשב, לשים עליו 128 ג'יגה רם או 256, ואתה יכול להריץ עם זה 32 מכונות וירטואליות בצורה מיטבית ובמחיר הגיוני. אבל רוב האנשים מריצים 2, 3, 4, 5 מכונות וירטואליות, ואז מאבד i5 רגיל עם 4 ליבות עושה את העבודה, ו-i7 רגיל עם 4 ליבות ועוד 4 ליבות וירטואליות כבר מריץ 8, אז מי שצריך 32 מכונות וירטואליות זה המכונה, זה המאבד. אינטל, חפשים את הפתרון.